מכבי אלקטרה תל אביב ערכה השבוע אירוע לספונסרים של הקבוצה בהיכל המכבים, המוזיאון של המועדון. כאשר אני עומד פה ואני רואה שהפרצופים שנמצאים פה זה פרצופים שמוכרים כבר הרבה שנים, זה אומר שהחיבור של המותג מכבי עם המותגים שלכם מראה על ערכים משותפים ושביעות רצון של שני הצדדים אחד מהשני. אני חושב ש-177 לא הייתה שנה כמו שנה שעברה. זה היה פשוט חלום. עד עכשיו אני חי את החלום הזה. וכמובן, אני חושב ששיתוף הפעולה שלנו עם הקבוצה הוא נהדר. היה כך וימשיך כך בשנים הבאות. רגע לפני שמתחילה השנה, משפחת מכבי תל אביב נפגשה כולה כדי להיפגש פנים אל פנים, לשאול שאלות, להבהיר נקודות ובעיקר למצוא את הדרך. להמשיך את שיתוף הפעולה ממנו נהנים כל הצדדים. אתם נמצאים כאן לא בכדי. כאן אתם רואים איך המועדון שלנו, מועדון הכדורסל מכבי תל אביב, החל את צעדיו הראשונים ולאן הגענו הלום. אני מאחל לכם שנים טובות ועריקות ולהיפגש כאן כעת חיה בעונה הבאה. שנה טובה לכולכם. מכבי תל אביב ודיזנאו זה בית, זה בית משותף. אנחנו כבר למעלה מ-20 שנה, ודיזנאו גם מברכת את מכבי תל אביב, גם מאחלת שנה טובה והצלחה לא פחות משנה שעברה, ושנמשיך להיות משפחה ביחד, כי אנחנו משפחה. אתם כמפרסמים צריכים לדעת שאנחנו עם הפנים החוצה גם, אנחנו פתחנו משרד בארצות הברית, אנחנו הולכים היום הרבה מעבר לגבולות מדינת ישראל, ואני חושב שאנחנו באמת נותנים תמורה אמיתית לכל מי שמפרסם אצלנו. אנחנו מאוד מאוד גאים להיות שותפים לדרך מכבי קבוצה לאומית, מבחינתנו זה הישג, מאוד גאים בזה. הספונסרים של הקבוצה שנמצאים בקשר שוטף עם המועדון קיבלו סקירה על פעילות הקבוצה למען הקהילה, כולל במהלך מבצע צוק איתן. כיצד הקבוצה דואגת לקידום השחקנים הישראלים דרך אקדמיה שהוקמה בתל אביב ושותפות עם מועדון הכדורסל עירוני רמת גן, המשמש כפלטפורמה לשחקני הקבוצה בליגה השנייה. אני רוצה להודות לכם, המפגש הזה פה בשביל להודות לכם על כל מה שהיה בשנה שעברה. שיהיה לנו שנה טובה ושההישגים בעונה הבאה יהיו לא פחות טובים מהשנה שעברה. תודה רבה. בשנים הבאות נמשיך לחזק את הקשר עם הספונסרים הקיימים של הקבוצה ונמצא את הדרך לשלב כוחות נוספים. ביחד כולנו נמשיך לצעוד קדימה ולהישאר המועדון מספר אחת.